שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי ייאוש מחיפוש האמת. מה זאת אומרת? האדם מחפש את האמת ומגיע למצב של ייאוש. אומר, אני אין סיכוי שאני אמצא את האמת. למה? לדוגמה, כי כדי למצוא את האמת, בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו לגמרי. ובן אדם אומר, אני מרגיש שאני לא יכול להיות אמיתי עם עצמי לגמרי, אז לעולם אני לא אמצא את האמת. ואני אחדד, כפי שכבר הסברתי, הסיבה היחידה שהאדם לא מבין מה האמת בחיים, זה בגלל שלא באמת אכפת לו מה האמת בחיים. מה זאת אומרת? ואתה אומר, כן, מאוד אכפת לי מה האמת. שאל את עצמך, בכל אחד שיעצור לרגע אחד ושישאל את עצמו, מה הסיבה שבגללה אני מחפש את האמת? אוקיי, חשבת מה הסיבה שאתה מחפש את האמת? יפה, זאת הסיבה שבגללה אתה לא מוצא את האמת. למה? כי האמת לא חשובה לך. חשוב לך הסיבה שבגללה אתה מחפש את האמת. יש הרבה סיבות למה אתה מחפש את האמת, אבל האמת לא מעניינת אותך. מעניין אותך הסיבות, לא האמת. בקיצור, כשאדם מתבונן בדבר הזה, הוא קולט שלמצוא את האמת האמיתית, הוא צריך לבוא מתוך רצון אמיתי לחפש את האמת, ואין לו את הרצון הזה, אז הוא אומר, איך אני אמצא את האמת? האדם מחפש, מחפש ומחפש, ולפעמים הוא כבר מגיע לייאוש. מה לעשות? והתשובה לשאלה היא, שבן אדם אסור לו לפחד מהאמת. ואם האמת היא שלא אכפת לך מהאמת, זה בסדר גמור. ואם האמת היא שאתה חושב שאתה לא תמצא את האמת, גם זה בסדר גמור. אבל אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך, ונסביר. הסבל של האדם הוא לא מכך שהוא לא יודע מה האמת. הסבל של האדם זה מכך שהוא מחפש את האושר, מכך שהוא רוצה להרגיש יותר טוב. אם תפסיק לחפש את האמת, גם אז כאילו מצאת את האמת. זאת אומרת, זה תמיד הסבל הוא נובע מהחיסרון. אתה רוצה לדעת את האמת, אתה לא יודע את האמת ולכן רע לך. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה לא מרגיש טוב ולכן רע לך. אם תפסיק לרצות להרגיש טוב, זה כאילו הרגשת טוב. אם תפסיק לחפש את האמת, זה גם כן כאילו מבחינתך, זה כאילו מצאת את האמת. העיקר שתעשה את זה באמת. מה זאת אומרת העיקר שתעשה את זה באמת? הכוונה היא, אם החלטת שאתה מפסיק לחפש את האמת, אתה באמת צריך להפסיק לחפש את האמת. אם החלטת שאתה מפסיק לחפש את האושר, אתה באמת צריך להפסיק לחפש את האושר. אתה לא יכול להגיד, אני מפסיק לחפש את האמת, אבל האמת עדיין מעניינת אותי. זאת אומרת, אם קורה לך משהו בחיים, אתה עדיין מנסה להבין למה זה קורה, אתה עדיין מחפש את האמת. הנושא הוא פשוט. כאשר אדם חווה ייאוש מכך שהוא לא מצליח למצוא את האמת, כל מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להיות אמיתי עם עצמו. לשאול את עצמו, מה האמת? האם אני באמת אכפת לי מהאמת? כן או לא. אם לא אכפת לי מהאמת, מעכשיו האמת לא מעניינת אותי יותר. ובזה נגמר הדיון. אבל האדם ברגע שהוא מתבונן, ואם כן אכפת לי מהאמת, אז אני אחפש את האמת עד הסוף בכל מחיר. מה זאת אומרת בכל מחיר? פירושו בלי קשר לי אם זה טוב או רע. מה האמת בכל מחיר? בין אם זה גורם לי להרגיש טוב, בין אם זה גורם לי להרגיש רע, אני אחפש את זה. למה? כי זאת האמת. אני לא אפחד מהאמת. אני אלך על האמת עד הסוף בכל מחיר, והיא מה? ובן אדם שיתבונן בדבר הזה, הוא יגלה בעצמו שיש בו צדדים אכפת לו מהאמת באמת, ויש צדדים שלא אכפת לו מהאמת. בן אדם צריך לקחת את אותם צדדים, ובן אדם פשוט צריך לבחור צד. מה בא לך? יש לך בחירה חופשית. כל בן אדם ובן אדם בתוכו, יש צדדים מסוימים שבהם אכפת לו מהאמת באמת, ויש צדדים מסוימים שבהם לא מעניין אותו האמת. מעניין אותו האינטרסים האישיים שלו, מעניין אותו להרגיש טוב, מעניין אותו לא להרגיש רע, זה מה שאומר אותו, לא אכפת לו מהאמת. בן אדם פשוט צריך לבחור, יש לך בחירה חופשית, והבחירה הזאת צריכה להיות אמיתית. מה באמת חשוב לך? באמת חשוב לך האמת, כן או לא? אם לא חשוב לך האמת, אז מעכשיו כל מה שצריך להיות לך חשוב, זה שתחפש את הטוב, זה שתנסה להרגיש טוב. אתה אומר, עזוב, למה אני מחפש את האמת? כדי להרגיש טוב. זאת אומרת, שמה אני באמת רוצה? את הטוב. אין בעיה, אז מעכשיו כל מה שמעניין אותך זה להרגיש טוב. שכח את האמת, לא מעניין אותך יותר אמת. מה שמעניין אותך זה להרגיש טוב. בן אדם אומר, לא, אבל אני כן רוצה את האמת, אין בעיה. אז מעכשיו לא מעניין אותך יותר להרגיש טוב, מעניין אותך רק מה האמת. פשוט תבחר, מה בא לך? בא לך על האמת או בא לך על הטוב? אם בא לך, אם מה האמת שלך, אם בתוכך אתה כרגע רוצה להרגיש טוב, שכח אמת, לא מעניין אותך יותר אמת. לך תחפש מה גורם לך להרגיש הכי טוב בשלמות. תחפש כל דבר בדבר, איך אני יכול להרגיש יותר טוב. קח את תחושת הטוב הכי גדולה בעולם, עכשיו תנסה להשיג אותה בכל רגע ורגע מחדש. כל מה שאמור לעניין אותך בחיים, זה איך להרגיש יותר טוב. למה? לך על זה עד הסוף, לך על זה באמת. לך באמת על הטוב, באמת תחפש את הטוב. אם החלטת שמה שחשוב לך בחיים זה להרגיש טוב, אז באמת תחפש להרגיש טוב. אל תזגזג, אל תגיד, נכון, מאוד חשוב לי להרגיש טוב, אבל אני מוכן להתפשר. למה שתתפשר? לך עד הסוף. הכי חשוב בחיים זה הטוב, לך תרגיש טוב.
עכשיו אתה אומר, לא, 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 אני לא הכי חשוב לי, זה לא רק להרגיש טוב, גם חשוב לי ערכים, גם חשוב לי דברים אחרים, מה זאת אומרת רק להרגיש טוב? מה, רק אני? לא, יש ערכים, יש דברים שמעבר, יותר חשובים מהטוב שלי. כן, מה יותר חשוב מהטוב שלך? יותר חשוב מהטוב שלי, זאת האמת, האמת היא שככה וככה וככה. אה, חשוב לך האמת, יפה. אז מעכשיו תחפש רק את האמת. תחליט, אל תשקר, אל תגיד לך פעם אחת חשוב לי, טוב פעם אחת חשוב לי, פשוט תחליט, מה חשוב לך? חשוב לך האמת? אין בעיה, לך על האמת עד הסוף. מה זה אומר ללכת על האמת עד הסוף? פירושו שמעכשיו הדבר היחיד שמעניין אותך בחיים זה מה האמת, בין אם זה טוב בין אם זה רע. זאת האמת, אז זאת האמת, גם אם זה רע. אם אתה לא מוצלח במשהו, והאמת היא שאתה לא מוצלח בדבר הזה, תגיד האמת היא שאני לא מוצלח בדבר הזה. אם רע לך, תגיד האמת היא שרע לי, אל תפחד. אמרת האמת, לך על האמת עד הסוף. אל תזגזג, לדוגמה, אם רע לך ואתה מפחד להגיד את האמת שרע לך, אם אתה לא מרוצה ממשהו ואתה מפחד להגיד את האמת שאתה לא מרוצה ממשהו, למה זה? כי יש התנגשות בין הטוב לבין האמת. זאת אומרת, האמת היא שרע לי, אבל מצד שני אני גם רוצה להרגיש טוב, אם אני אגיד את האמת שרע לי, אז יבוא על חשבון תחושת הטוב. ואז האדם מתחיל לשקר, כי אתה צריך להחליט, רגע, מה חשוב לך? חשוב לך האמת או חשוב לך להרגיש טוב? מה חשוב לך יותר? ובן אדם פשוט צריך לבחור צד. אם חשוב לי האמת, אני אלך על האמת עד הסוף, גם אם זה גורם לי להרגיש רע. ובכל מחיר, ואם אני מרגיש רע, אני אגיד את האמת שאני מרגיש רע. ואם האמת היא שהמציאות רע, אז אני אגיד את האמת שהמציאות רע. אבל, אם לא אכפת לי באמת, אומר, עזור, מה האינטרס שלי להגיד את האמת ולהרגיש רע? אני, מה שאכפת לי זה רק להרגיש טוב. אין בעיה, אז מעכשיו, מה שאמרנו לך זה רק להרגיש טוב. אל תגיד, כן, אבל יש אמת, יש אמת, האמת היא ש, ולכן אני לא מרגיש טוב. לא, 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 אין דבר כזה. הכי חשוב זה הטוב, לך על הטוב עד הסוף. ובעצם, בשורה התחתונה, מה שאני בא לומר, כשאדם חווה ייאוש מלמצוא את האמת, הפתרון הוא, אם אתה רוצה למצוא את האמת, פשוט תהיה אמיתי. אם האמת שחשוב לך להרגיש טוב, מעכשיו תרגיש טוב בכל דבר. מה זה להרגיש טוב בכל דבר? שתהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, תחפש את האמת בכל מחיר, תחפש את הטוב בכל מחיר, בין אם זה אמת, בין אם זה שקר. זאת אומרת, אם יש לך או אמת או טוב, פשוט תבחר, מה אתה רוצה? אני רק רוצה לחדד שמצד האמת בסוף לא אמור להיות התנגשות, כי האמת היא טובה. וכשאתה תגיע לשורש של הטוב, אתה תרגיש, כשאתה תגיע לשורש של הטוב, אתה תבין מה האמת. כשאתה תגיע לשורש של האמת, אתה תבין מה זה טוב. בסופו של דבר, האמת והטוב מתאחדים. אבל לפני שהבנת שהאמת והטוב מתאחדים, עכשיו, אם יש לך הבדל בין אמת לטוב, פשוט תנקוט עמדה. אם הכי חשוב לך בחיים זה טוב, אז תלך על הטוב עד הסוף, גם אם זה שקר. זה טוב, תלך על זה עד הסוף, בכל מחיר. כי אמרנו שהאמת לא מעניינת. מה שחשוב זה רק הטוב. ואם האמת מעניינת אותך, אז תלך על זה גם כן בכל מחיר, עד הסוף. גם אם זה גורם לך להרגיש רע. ועל ידי שהאדם הולך עם האמת עד הסוף, או הולך עם הטוב עד הסוף, דיינו, הולך באמת, הוא באמת מחפש רק את הטוב, ולא אכפת לו אמת או שקר. מה שחשוב לי זה טוב או רע. טוב לי, אני עושה. לא טוב לי, אני לא עושה. לא אכפת לי אם זה אמת או שקר. לא מעניין אמת או שקר, מעניין אותי רק טוב. או שהאדם אומר, מה שחשוב לי בחיים זה רק האמת. לא אכפת לי אם זה טוב או רע. זה אמיתי, אני עושה. לא אמיתי, אני לא עושה. רק מה האמת. טוב או רע, לא מעניין. על ידי שאדם הולך עד הקצה, בסוף הוא מגיע לאחדות של הטוב והאמת, ואז גם טוב לו באמת, והוא גם נמצא באמת האמיתית, ואז הכל אחד. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.